צהריים טובים לכולם. אני מאוד שמחה לארח פה שתי נשים מאוד מאוד משפיעות, את עדי סופר תהני, מנכ"לית פייסבוק ישראל, ואת רונית עתד, מנכ"לית מייקרוסופט ישראל. ואנחנו נרצה לדבר קצת על העולם של טכנולוגיה ורפואה, כשכולנו זוכרים ויודעים שרפואה וטכנולוגיה הולכים יד ביד הרבה מאוד שנים. בשנים האחרונות חל שינוי מאוד מאוד משמעותי, כאשר עולמות חדשים של טכנולוגיה נכנסו לתחום הבריאות ולתחום הרפואה, ואנחנו עדים לשילובים חדשים שלא הכרנו אותם. חברות שלכאורה אין להם שום קשר לעולם הבריאות, פתאום פותחות אגפים שעוסקים בנושא הבריאות, מתעניינים בבריאות, רואים בזה חשיבות רבה מאוד, וגם העולם הרפואה והבריאות מאוד נהנים מהקשרים האלה ומגלים עולמות חדשים. אין ספק שחלק גדול מזה נובע מהשינויים המרחיקי לכת שנעשו בעולמות הטכנולוגיים, ואם אנחנו רוצים לגעת בנקודה אחת, אני יכולה לדבר על השינויים וההתפתחויות המדהימות בעולם המחשב, בעולם של ביג דאטה או של הרבה מאוד מידע ונתונים, בעולמות שמחברים אנשים מכל קצה, בעולמות שאפשר לדעת מה קורה אצל המטופלים, או וכמובן בכל מה שקשור ל-AI וכל מה שאנחנו מכירים בעולם של בינה מלאכותית. ואני מאוד אשמח לשאול את שתיכן, קודם כל, איך אתם רואים את הקשר של הנושא שאתם בכלל מתעסקים איתו לעולם של בריאות? אני אתחיל דווקא ברשותכם עם רונית, ואני רוצה לדעת, האם אתם רואים את הקשר ואת התרומה שלכם לעולם הרפואה ובריאות, בעצם אולי כמכשיר חומרה שאתם מוכרים לרופאים, לבתי חולים, לקופות, להשתמש ולעזור להם בשירותים הרגילים שלהם, או אתם רואים הזדמנויות אחרות והסתכלות לחלוטין אחרת על הנושא של העולם הבריאות? בבקשה, רונית. הרבה הרבה מעבר לזה, אנחנו רואים בעולם הבריאות בעצם אקוסיסטם שלם, מאוד מאוד רלוונטי, ויש לנו הרבה מאוד מה לתרום בו. בסופו של דבר, כשמסתכלים על עולם הבריאות, הוא באמת עולם, הוא עולם שלם. הזכרת מקודם את הטכנולוגיה. הטכנולוגיה היא כלי עזר, היא לא מטרה. טכנולוגיה נמצאת כדי לעזור, כדי לשמש את, בעצם את העולם הזה שהוא סביב המטופל. נדבר על זה אולי בהמשך, אבל בסופו של דבר החיבור הזה של מטפל, מטופל, ורפואה שהיא דיגיטלית, שהיא מערבת הרבה מאוד זוויות, או 360 סביב המטופל, היא מאוד קריטית. אני אגיד שמייקרוסופט יותר מזה, בעצם פיתחה ושיקה לפני כמעט חצי שנה, ענן ייעודי לעולם הבריאות. זאת אומרת, ההבנה שיש צורך של העולם הזה, בעקבות הקורונה שהאיצה כל תהליך דיגיטלי בעולם, ללא ספק בעולם הרפואי, בעצם הבהירה לנו שאנחנו צריכים לקחת את הנכסים שלנו ולייצר ענן שהוא ענן ייעודי, הוא אקוסיסטם מלא לעולם הרפואה. זה אומר שזה, בין אם זה פתרונות, בין אם זה שותפים, אי אפשר לעשות שום מהלך כזה בלי שותפים, יועצים, חברות שיש להם פתרונות טכנולוגיים ספציפיים וכולי, אז לחלוטין עולם בפני עצמו עם חשיבות מדהימה. תודה. אם אפשר עוד להבין את הקשר בין העולם המחשובי ומייקרוסופט לעולם הבריאות, הרבה יותר, זה לא בא לנו טבעי להבין את הקשר בין פייסבוק לעולם הבריאות. ואני בהחלט רוצה לפנות אלייך עדי ולשאול אותך, האם פייסבוק רואה את העולם של בריאות ורפואה כחלק מהיעדים שהיא רוצה להיכנס אליהם, ואם כן, איך את רואה בעצם את התרומה שלכם לעולם של הבריאות, למטפלים, למטופלים, בעצם לכל הנושא? אז אני אשמח להתייחס לשני הדברים. קודם כל, פייסבוק היום כחברה שהיא מניחה אחת מהחברות הבולטות והמובילות בתחום של המהפכה הדיגיטלית. אז כשרוני דיברה קודם על עולם, ובטח כשאנחנו מדברים על כל עולם
מה שאנחנו קוראים לו Digital Health, המקום שבו הדיגיטציה והמהפכה הדיגיטלית פגשה את עולם הבריאות, מן הסתם הפלטפורמות הדיגיטליות לקחות חלק בתוך כל המשוואה הזאת, ופייסבוק עם 3 מיליארד משתמשים בכל אחת מהפלטפורמות שלנו היום, בוודאי רואה היום ומבינה את התפקיד הייחודי והמשמעותי שיש לה וצריך להיות לה, ולשמר ולשפר בריאות של אנשים. אני אגיד שאולי אחר כך נרחיב קצת, אבל שזה בעיקר סביב 3, נגיד, תחומי דעת או אזורים, קטגוריות שאפשר לחשוב עליהן. אחת זה כל מה שקשור לחיבוריות, המקום שבו אנחנו מחברים בין אנשים, מחברים בין אנשים למידע, מחברים בין אנשים לאנשים, מחברים בין אנשים לרופאים. המקום שקשור בקהילות, והתפקיד של קהילות במרחב החדש הזה הדיגיטלי, וקהילות בתחום הבריאות, הן קהילות מאוד משמעותיות, שמייצרות המון המון ערך גם לחברי הקהילה וגם לקהילייה הרפואית. והחלק השלישי הוא מן הסתם כל מה שקשור בשימוש בדאטה ו-AI, שהוא מן הסתם משוואה כזאת חשובה בכל הסיפור של דיגיטציה של עולם הבריאות, ואחת ההזדמנויות הגדולות שניצבות בפנינו. ואם נתייחס כאילו למקום הזה של המהפכה הדיגיטלית, שאני חושבת שפוגשת את תחום הבריאות, בעיניי, ורונית נגע בזה, זה בעיקר בסוף משביח את היכולות של המערכת מצד אחד, של הרופאים ומערכות הבריאות מצד אחד, אבל מהצד השני ולא פחות חשוב, זה מעצים את הצרכן. בעצם אנחנו, כבני אדם, נהיינו מה שאנחנו קוראים לו היום empowered consumer. אנחנו לקוח גם של תחום הבריאות הרבה יותר חכם, מיודע, לומד, חוקר, לוקח בעצם את האחריות על חיינו ועל הבריאות שלנו בצורה הרבה יותר משמעותית, בין אם בעולם שבו אנחנו רוצים לטפל בלהיות בריאים ולהישאר בריאים, מה שאנחנו קוראים לו wellness, ובין אם בסיטואציות המאוד קשות ומורכבות שאנחנו צריכים להתמודד עם החלה של, של, שלנו, של מישהו מהסובבים אותנו. היכולת של מערך הבריאות להפוך להיות יותר דיגיטלי, אני חושבת שאנחנו כבר כולנו מרגישים את זה, תאפשר, כשאנחנו מסתכלים גם על ההווה, אבל גם על העתיד, עולם שבו אנחנו מנטרים, שאנחנו מאבחנים, ושאנחנו מטפלים בכל המשימה של להיות בריא ולהישאר בריא, או לטפל במחלה, בצורה טובה יותר מאי פעם, ולעשות את זה, וזה אולי החלק החשוב, הרבה פעמים מהבית, בזמן אמת, בכל הזמן, זה אולי השינוי גדול, שאנחנו כבר לא צריכים פעם בשנה להיזכר שלא היינו בבדיקה רפואית כבר המון זמן, אלא היכולת לנטר, לאסוף מידע על עצמנו, לקבל אינדיקציות, להיות בקשר עם רופאים מהבית, בריל טיים, ולעשות את זה כל הזמן, היא מאוד מאוד משמעותית. ואני אסיים אולי אליה במשהו אחד, לפני שנעבור לשאלה הבאה, שאולי השינוי הגדול ביותר, שאני חושבת שאנחנו ניצבים בפתחו, זה ההנגשה של עולם הבריאות לכל בני האדם. את יודעת, אנחנו לוקחים נורא כמובן מאליו עם מערכת בריאות שהיא כנראה טובה בעולם, מערכת בריאות ציבורית שאין כמוה, אין כאילו מערכות בריאות כאלה בכל מקום בעולם. אני חושב שאנחנו נורא לוקחים את זה כמובן מאליו, שכשאנחנו רוצים רופא, או זה כזה, אנחנו מקסימום מתלוננים שלקח לנו יומיים להגיע לפגוש רופא, ואנחנו לא מבינים שהמצב בעולם הוא מאוד מאוד שונה, כן? ואני לא יודעת אם אחר כך תרצי קצת לדבר על ארצות הברית, וכמה מערכת הבריאות שם היא יקרה, כמה היום, לפני הקורונה, רק 10% מהאוכלוסייה, יש היום 10% מהאוכלוסייה בארצות הברית לפני הקורונה, שלא הייתה מבוטחת בכלל, והמספרים האלה כנראה עלו בשנה האחרונה, כי הרבה מאוד אנשים איבדו את מקום עבודתם. יש סדר גודל של 70% מפשיטות הרגל בארצות הברית נובעות מחשבונות רפואיים. אנחנו צריכים להבין שההנגשה של מערכת הבריאות בארץ היא לא מה שהיום אזרחי העולם זוכים לו, והנגשה של מערכת הבריאות בעידן דיגיטלי, אני חושבת שתהיה להם שיעור יותר גבוה. אז א', את באמת מובילה אותי לכמה שאלות הבאות, אבל אני רק רוצה להגיד שארצות הברית בתחום של בריאות זה תחום שאף אחד לא לומד ממנו. לא רק לא אנחנו, גם לא האירופאים, ארצות הברית לא נחשבת למקום טוב בתחום הבריאות, ובהחלט אם אנחנו רואים גם היום בנושא של הקורונה את מספר המתים והנדבקים והטיפול שלהם, את בהחלט צודקת. אני חושבת שאנחנו בהחלט מערכת בריאות טובה, הרבה מאוד בזכות האנשים, ויש לנו, יש עוד כמה מערכות טובות בעולם, זה בסדר, גם בנושא של הטיפול בקורונה, אבל אין לנו במה להתבייש בעניין הזה. אני רוצה להביא את כולנו באמת לנושא של השנה האחרונה.
אבל השנה האחרונה העצימה והעיצה בקצב מסחרר, ונאלצנו להיכנס לזה, בוודאי את התחום הדיגיטלי, ואת נגעת בזה, ואת אמרת שאנחנו בזכות דברים שקמו, אפילו אנחנו עכשיו יכולים לנהל את הרעיון הזה ואת המפגש הזה באמצעות טכנולוגיה שלא הייתה בשימוש, הייתה קיימת אבל לא הייתה בשימוש. ובאמת השאלה המעניינת היא ההזדמנויות שאתם רואים או שראיתם בשנה האחרונה כתוצאה מהקורונה, ואם אפשר לדבר עליהם, כמה מאותם הזדמנויות אתם חושבים שהם פה בשביל להישאר, וכמה מההזדמנויות ברגע שנוכל איכשהו אם העולם יחזור לעצמו בכל שיטה ודרך שהיא, אתם חושבים שבעצם הם ייעלמו, כשאנחנו מתייחסים כמובן לעולם הרפואה, ואני אשמח, אני אעביר את זה לרונית קודם, בבקשה. אני רוצה להגיד שאת יודעת, מצבי קיצון וקורונה היא ללא ספק מצב קיצון, מעצימה גם תכונות של אנשים וגם תכונות DNA של ארגונים, ובעצם הקורונה הכריחה את כולנו, את כל המשק, בוודאי את מערך הבריאות הכולל, לעשות איזושהי קפיצה, שהייתה קורית, היא הייתה קורית אבל אולי בעוד שנתיים, שלוש, אז היא קרתה תוך פחות משנה. אז קודם כל, זאת המתנה שלנו, אם אפשר להגיד על משהו שהוא טוב שיוצא מפנדמיה כזאת. ללא ספק, מה שהרווחנו והצעדים שהתקדמנו הם צעדים של פה להישאר, המודל קדימה, אני מניחה שהוא מודל היברידי, כמו במקומות עבודה, גם במערך הבריאות, וכמו בכל דבר, זה תמיד גם וגם. טכנולוגיה לא באה להחליף, היא באה להעצים. עכשיו, במה השתמשנו בזה? בכל כך הרבה דברים, גם מבחינת הפתיחות, אבל גם אפילו בדברים כמו להשתמש בטכנולוגיה כדי לאפשר לרופאים בכירים להישאר או להמעיט את המגע עם החולה דרך שימוש במשקפי הולולנס, כמו שימוש במערכי מחקר, ופלטפורמות למחקר כדי להשתמש בזמנים בריל טיים, בזמנים של ניתוחים, של חיזוי, של שימוש בדאטה, עדי הזכירה מקודם דאטה, השימוש הממוצע בדאטה הוא בין 4-6%, שזה בעצם הנכס הכי מדהים שיש למערכים. דרך אגב, זה אחד הדברים שהפכה את ישראל, אני מניחה במערך החיסונים הזה, באמת לזה אי שמתקדם בקצבים שאין אותם בעולם בשום מקום, מקום שני ממה שראיתי אחרינו במחצית האחוזים של החיסון, שזה מאוד מאוד משמעותי, ואחרים הם הרבה הרבה פחות, עשירית ומטה. זה נושא של שימוש בדאטה גם לחיזוי, גם לטיפול, בעיקר למניעה. זה שימוש שללא ספק נמצא כאן. נושא של, נגענו בנושא של מהבית, בסוף כשאתה חולה אתה רוצה להיות בבית, במיטה שלך מצד אחד, מצד שני, להרבה אנשים יש מחלות שהן מורכבות, לא מספיק רק רופא אחד, אלא מערך של כמה רופאים שצריכים להתייעץ, היום עושים את זה ואתה יכול לייעץ, להיוועץ בו זמנית עם אנשים שנמצאים ביבשות אחרות, במדינות אחרות, ולא רק כאן באותו בית החולים ממחלקות שונות או מי שיושבים בקומות שונות, אז זה דבר מאוד מאוד בולט, והנושא הבא זה הנושא של באמת איך לוקחים ומייצרים, שיבה הכריזו על עיר דיגיטלית, מערכי מחקר עם אוניברסיטאות ועם בבתי חולים שונים, ולייצר באמת רצף טיפולי שהוא מאוד מאוד משמעותי, בעיניי זה המודל קדימה ואלה הדברים שלא יחזרו אחורה. עוד מעודד. עדי, איך את רואה את זה? אני חושבת שאנחנו רואים המון טרנדים שכמו שרונית אמרה, קיבלו כזה עצה משמעותית, דרך אגב כמו הרבה דברים שקרו בחיים שלנו, נכון? שתופעות שכזה קיבלו העצה מאוד מאוד משמעותית בשנה האחרונה, עם כל ההתמודדות עם המשבר הגדול, גם הבריאותי וגם הכלכלי, הרבה מאוד דברים שהיו צריכים לקרות קרו, זה נייר את כולנו ואני מאוד מאוד מסכימה עם זה, אני חושבת שבתחום הבריאות, אפשר באמת לדבר בלי סוף גם על הדברים שקרו השנה וגם את הניצוצות שכבר אפשר לראות כשמסתכלים על העתיד. כמה טרנדים כנראה מאוד בולטים, זה אחד, ההאצה המשוגעת של הדיגיטציה של מערכות הבריאות, אוקיי? עוד לפני שאני מדברת על המקום והתפקיד שיש לסטארט-אפים שבונים כל מיני מוצרים שאנחנו מתחילים להשתמש בהם, אנחנו האנשים, מערכות הבריאות ש עוברות דיגיטציה משמעותית, הם עשו את זה לפני הקורונה, זה לא שזה התחיל בשנה האחרונה,
ובישראל זה בוודאי, כמו שדיברתם קודם, גם עם איסוף דאטה שכבר מתרחש כאן הרבה מאוד שנים, עשרות שנים, את כל תהליך הדיגיטציה של מערכות הבריאות הוא בעיצומו, אבל הוא קיבל להצעה, ואני מסכימה, אני חושבת שהעובדה שאנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים היום, ביכולת לעשות הפצה של מערך החיסונים, נשען על יכולות הדיגיטציה הזאת, זה די משוגע לראות איך המערכות כאן יודעות לעשות push notification לכל אחד מאיתנו, ואני אומרת, וואי, יש לי עוד חודשיים עם הולדת 50, האם כאילו המערכת תזהה את זה או לא, והיא מזהה את זה, יודעת... עכשיו יהיה לנו כולנו כותרת. כן, נכון, כותרת, אבל אני עוד לא יכולה לקבל חיסון, אז אני אחכה בסבלנות, אבל העובדה שאנחנו יודעים בסקייל כזה, לדעת כל כך הרבה ולדעת להפעיל מערך חיסונים, כזה מדויק בהפצה כזאת מרשימה, היא חלק מהתוצאה של הדיגיטציה של המערכות הבריאות. הטרנד השני, ואותי סופר מרגש, זה מה שאנחנו קוראים לו טלמדיסן, אז רונית נגע בו, אבל זה ברור שהוא עץ כתוצאה מזה שלא רצינו, לא יכולנו ללכת לרופאים, אבל העובדה שהיום אנחנו מבינים שלעשות שיחה עם רופא מהטלפון או מהזום או בכל אפליקציה אחרת, זה כבר משהו שהוא חלק מהיום-יום שלנו, אנחנו לא נחזור אחורה עליה. כמו שה-work from home, אנחנו כבר לא נחזור לעמוד 5 ימים בפקקים כדי להגיע למשרד, גם הסיפור של שירותים רפואיים מרחוק, דרך אגב, עם סטארט-אפים כאלה מרשימים בישראל, חברות כמו K-Health, שכאילו מובילה באמת את התחום, אני חושבת שאנחנו בפתחו של עידן חדש. אז תיתנו לי בכל זאת לסיים ולשאול את שתיכן, על החששות, על הבעיות, על האתגרים. שאני שומעת אתכן, אני מאוד מודאגת. אני פעם אחת מודאגת, רונית, מזה שאתם מקימים ענן שהוא לבריאות, אני יכולה רק לחשוב מחר על איזה האקר שנכנס אליו, ויודע את כל המידע על כולנו, או עליי, לא יודעת להגיד על כולם, חוסם את המידע, לא חוסם את המידע, אותי זה מאוד מאוד מדאיג. האמת היא שכמה שאני נהניתי, וכמו כולם מהטלמדיסין, אבל חסר קצת הרופא, חסר קצת העובדה שאתה יכול לדבר איתו לפני אחרי לפקוט וכולי, או לא לפקוט, או להיות מבסוט, או להיות מאושר, אבל את הנושא הזה. וגם האם אנחנו לא שוכחים בדרך את אותה קבוצה, שאולי היא קצת יותר מאותגרת טכנולוגית. יכולה להיות אוכלוסייה יותר מבוגרת, היא יכולה להיות אוכלוסייה שלא הייתה בשכבת סוציו-אקונומי שכל כך נחשפה ועשתה, או שסתם היא לא נמצאת בעניין הזה. האם אנחנו לא ניצור פה שני קצוות? ולכן אני ממש אודה לכם אם תתייחסו לזה לסיום, אני אומרים לי שאנחנו עוד מעט צריכים לסיים, אז בבקשה, אז נתחיל כמו שהיה מקודם, רונית, בבקשה. קודם כל, אנחנו חובתנו לדבר על האתגרים ועל הקשיים ועל הפחדים. המילה טכנולוגיה היא גם מילה נורא גדולה, זה בסוף מתרגם לדברים קטנים, וזה מה שאני חושבת שאנחנו קצת אולי שוכחים. כשאומרים מודל היברידי, ושוב פעם אפשר לדבר על זה, ואין תחליף לי אם היינו עושות הרעיון הזה על כוס קפה, נכון? ואין תחליף לזה ולא יהיה לזה תחליף. למגע, אבל יש אפשרות לאוכלוסיות אחרות, לצרכים, כמו שאמרתי, בין אם הם גיאוגרפיים ובין אם הם פיזיים ובין אם הם מורכבות של צרכים, לתת גם מענה כזה. לכן כשאנחנו אומרים היברידי, לזה אנחנו מתכוונים. מתכוונים. זה דבר אחד. דבר שני, הנושא של דאטה וסקיוריטי והבטחה בענן, זה הדבר, אני אגיד, הכי בטוח והכי מרגיע שצריך להיות. אני תכף אתייחס לקשיים, אבל חברה כמו מייקרוסופט משקיעה למעלה מביליון דולר בשנה, בהבטחת הענן שלה. על התקנים ועל כל הדברים, ולכן הדבר הזה של האפשרות, הכרזנו על דאטה סנטר מקומי בישראל, הקמנו ענן שהוא ענן למטרות עולם הרפואה, זה מקום של ביטחון, יש אנשים שזאת המומחיות שלהם לטפל, וזה אותי הרבה יותר מרגיע מאשר מחשבים שנמצאים בכל מקום, ובסוף ארגון שזאת לא, זה לא ה-DNA שלו. הוא גם מחזיק גוף שמטפל בזה, אבל אי אפשר להשוות את זה לגוף של מאות ואלפי אנשים, שזה מה שהם יודעים לעשות. אז בדבר הזה של הבטחת מידע והבטחת ענן, וכמובן צריך לנהל את זה. לא צריך לתת לדברים, זה תהליכים שהם תהליך, בכלל שינוי הוא תהליך שצריך לנהל אותו. צריך לשים את הדברים, צריך להתמודד עם נקודות הסיכון, עם נקודות הקשל הפוטנציאליות ולנהל אותם.
לכן גם צריך ניהול של פרויקטים כאלה, של דיגיטל וכולי, ואני אגיד שיש עוד דבר, שאולי הוא לא פוליטיקלי קורקט להגיד, אבל גם הנושא של ג'וב סקיוריטי, ומה יהיה כשמכונות יחליפו אותנו, וכשנשתמש ב-AI וביכולות, מה שיהיה זה יהיה מדהים, כי זה מכניס כוח עבודה, אחד זה לשמר כוח עבודה מאוד איכותי שנמצא במערכת, אנחנו רואים רופאים ואחיות ואנשי צוות שיוצאים החוצה לעולמות הטכנולוגיים, זה יאפשר להם התפתחות מקצועית בתוך המערכת, וזה יאפשר גם הפוך, להביא יכולות וידע של מומחים מבחוץ לתוך המערכת, ושוב פעם, המפתח הוא א', לשים את זה על השולחן, לדבר על הפחדים והקשיים ולנהל אותם. תודה. עדי, אני מאוד מאוד אשמח אם את יכולה פשוט בכמה מילים לגעת בזה, ואם אולי תגיעי יותר בנושא של החשש לפייק ניוז שיכול להיות אצלכם, ואיך אתם מנהלים אותו, אם אפשר ממש בדקה, אמרו לי לסיים, אבל זה מאוד חשוב לי לשמוע. אז אני אדבר גם על הנושא של דאטה ופרטיות וגם על הנושא של פייק ניוז. אני אגיד שאני מסכימה עם רונית, הנושא של שימוש ושימור הדאטה, הוא מעין, חשוב מעין כמוהו, דרך אגב, תחום סופר ובצדק רגולטורי, עם הרבה רגולציה שקשורה בדאטה. אבל צריך לזכור שגם תחום הבנקאות שומר על דאטה מאוד רגיש שלנו, ואנחנו עדיין לא שמים את הכסף מתחת לבלטות. בנינו מערכות שיש בהן הרבה דאטה ואנחנו סומכים עליהן, כי אנחנו מבינים את הערך שאפשר לקבל. לאה, הנקודה שדיברת קודם על המגע עם הרופא, אני לא יכולה להגיד לך כמה אני מסכימה, יחד עם זאת, צריך לשאול את עצמנו מה קורה בין פעם אחת שאנחנו נמצאים על הרופא לפעם הבאה. וכל הסיפור הוא לייצר ערך ביכולת לנטר ולקבל חיווי בין לבין עם קשר רציף עם הרופא, לא רק בפעם בהרבה זמן שאנחנו מגיעים אליו, ודרך אגב להיות מסוגלים לקבל אינדיקציה שיש בעיה לפני שאנחנו יודעים שהיא קיימת, וכתוצאה מזה כנראה לזהות דברים סופר משמעותיים ביכולת הריפוי. לגבי הנושא של פייסבוק והיכולת שלנו מן הסתם לשים הרבה מאוד פוקוס על מהימנות המידע, ואני אבוא ויגיד כמה דברים, שמצד אחד מן סתם חופש הביטוי הוא נר לרגלנו, זו פלטפורמה שחלק גדול ממה שאנחנו כולנו עושים, זה משתפים ומתעדכנים, ויחד עם זאת מיס אינפורמציה בנושא של בריאות, בוודאי כזאת שמטפלת בסוגיות כמו קורונה, אבל גם אחרות, הם נושא שאנחנו מתעסקים בו הרבה, הוא נושא שמעסיק אותנו, והרעיון, הפוקוס או איך שאנחנו חושבים על מיס אינפורמציה, היא שכל תוכן, כל מידע וכל עובדה שמוצגת בנושא בריאות שיכולה לסכן, שהיא לא נכונה, שהיא שגויה, שיכולה לסכן חיי אדם, אנחנו מסירים אותה באופן מיידי. זאת אומרת, לצד הרצון לאפשר חופש של שיחה וביטוי, כשאנחנו מסתכלים על עולם הבריאות, מאוד מאוד ברור שתוכן ומידע ועובדות שהן לא נכונות ויכולות לפגוע פגיעה פיזית ממשית, מוסרת באופן מיידי מהפלטפורמה. חיסונים זה נושא מן הסתם שאנחנו מתעסקים בו הרבה, וכבר בדצמבר אנחנו ייצרנו, הודענו שאנחנו נסיר מהפלטפורמות, וכך אנחנו עושים כל מידע מתאה שקשור בחיסונים, בגלל שזה ברור שמידע כזה יכול לפגוע בחיי אדם, וזאת ההתמודדות שלנו עם הנושא הזה. אנחנו יכולים לדבר ארוכות על איך מתמודדים עם מיס אינפורמציה בכלל, אני לא יודעת אם יש לנו זמן, אבל זה מן הסתם נושא. אנחנו סיימנו את הזמן, אני חושבת שצריכים לעשות רק על זה, ועידה שלמה, זה נושא מאוד מאוד מעניין. תודה רבה לשתיכן, היה ממתק, מה שמאוד ברור שאנחנו לא נוכל לסכם שום דבר, אנחנו בעיצומו של תהליך, כמו כל התפתחות יש לזה המון המון דברים חיובים וגם המון אתגרים, סכנות, חששות. אני יכולה רק לקוות שכמו בדברים אחרים, אנחנו נדע כולנו להפיק את המירב ואת הטוב ולהתמודד עם כל החששות וכולי, ואני חושבת שהעובדה שכל כך הרבה גופים רוצים לתרום ולעזור למערכת הבריאות, זה רק דבר שיצעיד את כולנו קדימה, והכי חשוב שנשמור כולנו על הבריאות ועל ההנחיות. אמן. תודה. תודה רבה. תודה רבה להם.